הופה! איזה קפיצה! נס, אני חולה עליך, נס! אתה מבין מה זאת המטופל, אחי? זה יד שביעית קרועה מרופא. יאללה, תן גז, משה, משה, אחריו! הלאה, ניסי. אבי, מוקדש לך, יא חרא, איזה סרטון, אבי. איזה גז ברבק. הופה, איזה דריסה. איזה דריסה. למה אין לי, אין לי זום? מה, אין זום בווידאו?